מה יהיה טלוויזיה? בעמק יפה בין קרמים ושדות עומד מגדל בין חמש עולות, ובכל קומה מתגורר שכן נחמד, אותו כולכם תכירו תכף ומיד. הרבה הורים מתלבטים איזה חומר, איזה תוכן לתת לילדים שלהם לצרוך. אולי יש כאן פתרון מעניין. התיאטרון שלנו, תיאטרון לילדים, פותח במיזם חדש שנקרא פודי טיווי, שהוא שירות סטרימינג כמו נטפליקס לילדים של תכנים, אבל הפעם תכנים נקיים, איכותיים לילדים. רונן גולדפרב, המנהל האומנותי, שלום לך. שלום יואב. בוקר טוב. בוקר טוב. אז מה, זה פתרון באמת למי שחושש שיכניסו לו שם, אתה יודע, איזה שלגון או איזה חטיף או איזה תוכן שיווקי שהוא לא יודע מאיפה, או אלימות וכאלה? אנחנו כהורים מאוד מקפידים שהילדים שלנו יצריכו תוכן שהוא יהיה איכותי. אני מודאגתי שהילדים שלי לא יצפו בדברים שלא רציתי שהם יצפו. היום היוטיוב שולח אותך למחוזות מקסימים אחד, מאידך אתה יכול להגיע לפרסומות או לתכנים שלא היית רוצה שהילד יפגוש. במיזם שלנו פודי, על שם הקיפוד, פודי טיווי, אנחנו בעצם מכניסים את התכנים של התיאטרון שלנו, ועוד תכני איכות נוספים לילדים, כשהמטרה שלנו היא בעצם שהילד יהיה במקום מוגן, מפרסומות, מתכנים אלימים, השפה היא שפה יפה ועשירה, מוזיקה היא מוזיקה נהדרת, כמו יהודית רביץ, נתן כהן. זהו, התגייסו אליכם כל מיני אנשים, כמו חווה אלברשטיין, ו... כמו שאתה אומר, יהודי סבטוביה, סבטוביה. אפילו גם גילה אלמגור מדברת באחת התכניות. כן, אני חושב שבמשך 25 שנות קיומו של התיאטרון שלנו, צברנו מלבד שם טוב, גם קשרים עם אנשי מקצוע, והם בעצם הורים לילדים, והיה חשוב להם להיות חלק ממיזמים שכאלה. פודי טיווי הוא בעצם נותן אפשרות לילדים בארץ ובעולם לצפות בתכנים איכותיים, ממוזיקה ושירים, מסיפורים וסדרות, ובעצם אנחנו יודעים שהילד רואה דברים טובים. החודש הראשון אגב הוא חינם, אחר כך זה עולה 9.90 שקלים לחודש, זה ממש סכום. ומה, אפשר לראות את זה איפה? זה בעצם אינטרנטי, נכון? אייפון, אייפד, מחשב, בהמשך זה גם בטלוויזיה, אנחנו עובדים על זה. אוקיי. יש עניין רב, גם פנו אלינו לא מעט אומנים שהביאו עניין להשתתף, אגב אני מנצל במה זו, אומני ילדים איכותיים, תפנו אלינו, נשמח לשדר גם אתכם. תגיד, זה נורא מפתה, אבל אני מניח שאם זה באמת יצליח, יבואו חברות מסחריות ויגידו, ניתן לכם חסות, בוא תכניסו פה, תעשו שם. זה מפתה. החסות יכולה להיות בדברים אחרים, לא בתוכנית עצמה. חברה מסחרית גדולה של ספרים פנתה אלינו, ובעצם הם מציעים למועדון הלקוחות שלהם להשתתף בפודי. אז אנחנו בעצם לא מפרסמים אותם, או לא משתמשים בסקית שלהם, או בלוגו שלהם, אבל אנחנו בעצם מרגישים שאנחנו מקבלים חיבוק מגופים שהאיכות חשובה להם. תגיד, אתם בוחנים את החומר לפני כן? ברור. על ידי ילדים בני 3-4, ואומרים להם, בואו תצפו, תגידו מה דעתכם, כן? בנינו קבוצת מיקוד של 10 משפחות, העברנו להם חומרים. אני הייתי הפילטר הראשון, כמנהל אומנותי, דברים שביקשו להיכנס לא נכנסו, אבל אחרים שהקהל מאוד אהב ועברו את הפילטר שלי, מוזיקה יפה, שפה יפה, תכנים שיש בהם ערך מוסף, הם בהחלט ראויים ונכונים לפלטפורמה הזו. אז בואו באמת נדבר על מה ראוי ומה לא ראוי מבחינת לפחות התקינות הפוליטית. יש דברים שלא תדברו עליהם, יש דברים שלא תעסקו בהם, או להפך, יש דברים שתדגישו, למשל ילדים בני עדות שונות ורבות וכו'. אז אצלנו, למשל דירה להזכיר, החתולה הכושית נעלבת מהחזיר, שקורה שהיא... היא אפו-אמריקאית, אתה יודע. כן, אז אצלנו דווקא אנחנו לקחנו את זה מקום שלנו, מקומי, יש לנו עלייה אתיופית, ומבחינתנו אנחנו יוצאים נגד גזענות, אבל עצם זה שאנחנו מדברים על הדבר ומעוררים אותו, יש עניין לספר על זה או לדבר על זה בבית. ולפעמים דווקא הרצון של להראות בעיה או עוולה לילד קטן, זה דבר נפלא, ולא להסתיר אותו או להחביא אותו. אז פודי טיווי זה הפרויקט שלכם. נורא פשוט להיכנס אליו. www.podi.tv.
אז בואו נשמע עכשיו את עץ הכוכבים של חווה אלברשטיין הנפלאה, ככה לסיום. תודה רבה והרבה הצלחה לכם. תודה לכם גם, חורף נעים. תודה. לסבי ישנה חצר, ועץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם. כך אומר לי סבא, לא פירות עליו סומכים, כי הרי ממילא הפירות סופם לרקוב, מי צריך את אלה? פדה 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 פדה